שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני רוצה לדבר איתכם על האירוויזיון. למה ישראל בשנים האחרונות לא מצליחה לעלות לגמר? בגלל האנטישמיות של הצופים באירופה? רבים חושבים כך, אבל אני לא מאמין שזה אנטישמיות זו הסיבה. הרי אם ישראל תשלח שיר ממש טוב, אני בטוח שלא יהיה אנשים באירופה שיגידו, או, איזה שיר נפלא, זה נפלא, אבל אני לא אצביע, משום שהם ישראלים, הם רוצחים תינוקות בעזה, אני לא אצביע לעולם לישראלי. לא, זה לא קורה. לדעתי פשוט, החשיבה של הישראלים היא מיושנת. בשנות ה-70 וה-80, וגם ה-90, הצלחנו באירוויזיון. כי שלחנו שירים טובים וזמרת טובה ובאמת זכינו. אבל לשלוח שיר טוב וזמרת טובה זה לא מספיק בימינו. זה הספיק בשנות ה-70 וה-80 וה-90. אבל היום יש דם חדש באירוויזיון ואנשים מחפשים גימיק, משהו בומבסטי, איזה חרה מנצנץ, זמרת עם זקן, זמר שעושה סקי על על המגלשיים של ההחלקה על הקרח, משהו בומבסטי, אנשים מחפשים דברים פיגוזיים, וישראל שולחים סתם זמר טוב, זמרת טובה ולהקה טובה. זה לא מספיק, צריך גימיק. בגלל זה יש לי הצעה למי ששולח את הישראלים לאירוויזיון, יש לי הצעה, תקשיבו לי. מה דעתכם לקחת לאירוויזיון השנה 5 גברים חסונים סקסים בבגדים חושפניים ולשים להם מסכת סקי שחורה וסרט ירוק על המצח בסגנון החמאס, והם ישירו את תקוף תעשה פיגועים? כזה דבר ידעים את אירופה, ישראל תקבל דוס פועה אחרי דוס פועה, ואנחנו ניקח את האירוויזיון. מה דעתכם?